סיפר שהוא באחד הבתים שהוא נכנס, הוא שמע בכי של תינוקת, והוא החליט שהוא מוצא אותה ושולח אותה לארץ. למרות כל הזוועות שהוא ראה בנחל עוז ובעזה, הוא שם את הלב שלו לפני זה ועשה את המעשה הנכון, וזה הבן אדם. רגע, לרגע פספסתי אותך, הוא מצא את התינוקת בוכה ומה הוא עשה איתה? הוא החזיר אותה תינוקת עזתית, והוא החזיר אותה לארץ. הביא את התינוקת הבוכה לארץ? כן. בזמנו בשנת 98 הגיע אליי מידע שמדינת ישראל מייצאת ילדים מוסלמים ונוצרים, ילדים ערבים. מייצאת? אקספורטינג? כן, אקספורטינג. אני פשוט נדהמתי ועודי המו מהסיפור הזה. זה סיפור מאוד כואב. אינני מבין מה השיקולים ואיך הדבר נעשה. קיבלתי את המידע הזה וכתבתי מכתב זועם ליועץ המשפטי לממשלה בזמנו, מחיתי על כך, והוא נתן לי תשובה, ואני הסברתי במכתב שלי שזה מנוגד גם לחוק הישראלי וגם לאמנה הבינלאומית בדבר זכויות הילד, והוא כתב לי שעל פי הגרסה של החבר'ה ממשרד הרווחה, זה כנראה שהם פעלו כדין.